אוקיי, הסרטון הבא הוא במשוואות מסדר ראשון. אנחנו נראה את השיטה של גורם אינטגרציה. בואו נראה למה, איך, מדוע. אז בואו נראה משוואה, x בריבוע y מינוס 1dx, ועוד x בשלישית ועוד x בריבוע קוסינוס y dy שווה 0. ולמה גורם אינטגרציה? אז בואו נתחיל מזה שאני בצורה של p dx ועוד q dy. אוקיי. זה תבנית שמתאימה לעוד סגנונות, יכול להיות הומוגני, יכול להיות מדויקת גם רק. בהתחלה אני בודק, אבל זה מתאים לי גם למדויקת, אז אני בודק אם היא מדויקת. בשביל לבדוק אם היא מדויקת, אני צריך לעשות את p בחזקת y ואת q בחזקת x, כן? זה p dx, אני גוזר אותו דווקא לפי y, זה q dy, אני דווקא גוזר אותו לפי x. אז בואו נראה קודם כל מה קורה פה. אם הם שווים, היא מדויקת. רק כשאני p, אני מסמן לכם, זה x בריבוע y, אז אם אני גוזר אותו לפי y, זה סך הכל x בריבוע. qx, מה שכתוב פה, כשאני גוזר אותו לפי x, זה 3x בריבוע, ועוד 2x קוסינוס y. אז טוב, הם לא שווים. עכשיו, אז היא לא מדויקת, כן? זה מה שאני כותב. אני רוצה להביא אותה לצורה מדויקת, שזה, אני מסתכל על ה... על py פחות qx. כשאני עושה את זה, אני מקבל מינוס 2x בריבוע, כן, x בריבוע מינוס 3x בריבוע, זה מינוס 2x בריבוע, מינוס 2x קוסינוס y. עכשיו אני ככה, אם כאשר אני מחלק את זה ב-q, כן, אם כאשר אני אחלק את זה ב-q, אני אקבל משהו שתלוי ב-x, פונקציה שלויה רק ב-x, אז זה מצוין, אז זה גורם אינטגרציה שלו ב-x, ועוד מעט נראה מה עושים. אם כאשר אני אחלק ב-p, אני אקבל משהו שתלוי רק ב-y, אז גם גורם אינטגרציה תלוי רק ב-y, ואני אראה לכם איך מוצאים אותו. זה שתי האופציות המועדפות, יש עוד דברים אחרים, אבל בדרך כלל אנחנו נוסעים לחלק או ב-p או ב-q. אני שם לב שאם אני אחלק ב-p, בואו ככה את ה-p, p זה מה שכתוב פה, זה p. אם אני אחלק ב-p את ה-py מינוס qx, אני לא אקבל משהו שתלוי לא ב-x ולא ב-y, זה אלה שהוא שילוב ביניהם, אז אני פחות רוצה זה. אז אני... בואו גם נמחוק את ה... סליחה, בואו נמחוק את החלק הזה. ובואו ננסה לחלק ב-q דווקא. אני מקווה שאני אקבל משהו שתלוי רק ב-x. אם כן, כאן נראה שיש אופציה כזאת, בואו נראה אבל. הנה חילקתי ב-Q. בוא נוציא גורמים שותפים למעלה ולמטה, למעלה שתי, מינוס שתי X. למטה בוא נוציא גורם משותף X בריבוע. הנה, עכשיו, שימו לב. החלקים האלה הצטמצמו, גם הצטמצם לי x1 עם הבריבוע וקיבלנו מינוס 2 חלקי x. יופי, זה פונקציה שתלויה רק ב-x, וזה מצוין, אני אמרת לכם, אם זה תלוי רק ב-x, כשאני מחלק ב-q זה מצוין, ואם כאשר אני מחלק ב-p, אני מקבל משהו שתלוי רק ב-y זה מצוין. עכשיו אנחנו קיבלנו משהו שתלוי רק ב-x, ואני אראה לכם איך אני מוצא את הגורם אינטגרציה. זאת אומרת, משהו שאני יכפיל בו את כל המשוואה ויקבל משוואה מדויקת. אז הרעיון הוא כזה. אם הפונקציה, באמת החילוק הזה יצא לי תלוי רק ב-x, אז המיו שלי, הגורם אינטגרציה, הגורם שבו אני אכפיל את כל המשוואה ויקבל משוואה מדויקת, הוא e בחזקת האינטגרל של fx dx. אז מה האינטגרל של... מינוס 2 חלקי x, התשובה היא מינוס 2 לאן x בערך מוחלט, אם נעשה עוד איזשהו צמצום קצר זה 1 חלקי x בריבוע. יפה, זה הגורם אינטגרציה, שוב זה משהו שאני צריך להכפיל בו את כל המשוואה, ועכשיו בואו נכפיל את המשוואה, אחד בנראה המשוואה שלי, אני אולי אכתוב אותה, שנייה, ככה צריך לראות אותה בעיניים שלי, אוקיי, המשוואה שלי הייתה x בריבוע y מינוס 1 dx ועוד
x בשלישית ועוד x בריבוע קוסינוס y dy. אני אכפיל את כולה, נכפיל במיו. מיו שקיבלתי, כן? המיו הזה. אז בואו נכפיל בגורם אינטגרציה. בואו נראה מה נקבל. אז נקבל שאני מכפיל ב-1 חלקי x בריבוע y מינוס 1 חלקי x בריבוע, הגורם הראשון שכפלתי ב-1 חלקי x בריבוע, ועוד x בשלישית כפול 1 חלקי x בריבוע זה x, ועוד x בריבוע קוסינוס y כפול 1 חלקי x בריבוע זה קוסינוס y. יפה, ואני טוען שאחרי שהכפלתי בגורם הזה, קיבלתי משוואה חדשה והיא מדויקת. איך אני יודע את זה? עוד פעם, הפעם נסמן את זה p, את זה q, כן, או p כוכב q כוכב, איך שאתם רוצים. אני אראה לכם שבאמת הפעם py שווה qx. py באמת שאני גוזר, כן, זה p, אז שאני גוזר אותו לפי y, זה 1. שאני גוזר עכשיו את q לפי x, זה גם 1. אז יפה, היא מדויקת. אז איך פותרים מדויקת? אז הדרך פתרון של מדויקת הוא ככה. אני מחפש פונקציה שנקראת פוטנציאל, ומעין פונקציה קדומה בשתי משתנים, שמה שהיא צריכה לקיים בתור קדומה, שהנגזרת של לפי x זה p, הפעם p dx, אז פעם כן, הנגזרת לפי x p, לא כמו בחלק הזה של הבדיקת מדויקת, ושהנגזרת לפי y שווה q. יפה, כיוון שאין לי היטף, אין לי מה לגזור את הפי x ולפי y, כי אין לי היטף. אבל מה שאני יכול לעשות, אני אעשה בחלק הזה, fx שווה p, אני אעשה אינטגרל בשני אגפים לפי x. ואני אקבל ככה בעצם, כיוון שאין לי היטף. כן? עושה אינטגרל בשני אגפים לפי x, ויקבל באגף שמאל x, f, כי עשיתי אינטגרל לפי x, אז הנגזרת לפי x מתבטלת במרכאות ונשאר לי f. ובצד ימין p dx, אבל אני יודע את p, כן? יש לי את p, אני אסמן אותו בעוד צבע, פה, בסדר? אז בוא נעשה לנו אינטגרל לפי x, כן? זה אינטגרל של y מינוס 1 חלקי x בריבוע dx, אז יוצא לי ככה, אינטגרל של y לפי x זה yx, אינטגרל של מינוס 1 חלקי x בריבוע, תעשו x במינוס 2, קיצר תקבלו שזה עם המינוס לפני, 1 חלקי x. ועוד קבוע, שימו לב שבגלל שהאינטגרל שלי הוא לפי x, אז ה-y שלי הוא קבוע, ולכן הקבוע שלי לא נקרא לו g, אלא gy. כן? כי הקבוע שלי תלוי ב-y, כי y כאשר אני עושה אינטגרל לפי x הוא קבוע. עכשיו כמעט יש לי את הפוטנציאל הזה שחיפשתי, רק שחסר לי למצוא את הקבוע הזה. אז בואו נשתמש עכשיו בחלק השני שלי. אופה, סליחה. בוא נשתמש בחלק השני, בזה שהנגזרת לפי y זה q. בוא נגזור, אם מצאנו את f, כן? עכשיו יש לנו את f, סליחה. מצאנו את f, זה הדבר הזה, שאני גוזר אותו לפי y, זאת אומרת כמעט מצאנו את f, חוץ מהקבוע הזה, אבל כשאני גזר אותו לפי y זה יצא x, הנגזרת של 1 חלקי x, x הוא קבוע, זה 0. ועוד הנגזרת של gy זה, פשוט לפי y זה g tag y. וזה צריך להיות שווה ל-q, מה שאומרים. בוא נזכר מה זה q. ת-ת-ת-ת-ת-ת-ת-ת, הנה מצאנו את q. זה q פה. x ועוד קוסינוס y. תמיד צריך לצמצם לכם דברים בשני האגפים. לשמחתי, צמצם לי. או כמעט תמיד, בוא נגיד ככה. 99% מהמקרים. ולכן, מה שנשאר לי זה שג'יטג y שווה קוסינוס y. תעשו אינטגרל לפי y בשני אגפים, תקבלו שג'י y זה סינוס y. ולכן, הפונקציית פוטנציאל שלי היא yx ועוד 1 חלקי x, כן? אני חוזר לפה. ועוד gy, gy זה סינוס y. הפתרון בסוף, אחרי שמצאתם את הפוטנציאל, זה הפוטנציאל שווה לקבוע C. במילים אחרות, yx ועוד 1 חלקי x ועוד סינוס y שווה C. זהו, כאן אנחנו סיימנו. הרבה, הרבה בהצלחה.